בתוכנית ארץ אהבתי נותנים מגוון מאוד רחב של כל מיני טיולים. והגענו לטיול הראשון ופשוט נדהמנו וכל התאהבנו בטיולים ומאוד נהנים. וגיליתי את ארץ ישראל היפה. אני מאוד מאוד נהנית, פוגשת הרבה אנשים, נותן לי כוח לכל החודש הבא. פעם בחודש מחליפים את הנוף. ארץ אהבתי, סדרות הטיולים עם מדריכי החברה להגנת הטבע. ההרשמה יוצאת לדרך, אז חייגו עכשיו 057-230-30.